א', תור יחוד, בוד, חוד, זין, היום זה דף למד חסר מד' אבל אנחנו בלמד חסר מבייס. תראה דבר ראשון, תור יחוד, תור יקצרה, עבודה תורה חוד זין. אז כדי לסיים, שתי המאמור, מאמורים קצרים. שתיהם לא של רבינו זר, זאת אומרת זה קצב יד מרבינו. זה בנוי על המיימר של הסוד בדבי אתונה, שזה הוויכוחים, השאלות והתשובות שהיה בין ישוע בחנניה, חכים מדי יהודה, וסוד בדבי אתונה, שזה הסקיינים של חכמי יורם. אז הם שאלו אותו, רציצה דמייז בבאוסי, כמו שרש"י מסביר, אפרוח שמת בתוך קליפתו, מה עושים עם זה? זאת אומרת, הרי האפרוח הזה עוד לא היה חי, כן? כבר היה לו חיים. היה לו חיים בדרגה מסוימת בתוך האפרוח, בתוך הביצה. לא יצא, עוד לא יצא לאוויר העולם. ברגע שהוא מת, אז יש לו רוח חיים. אז איפה הרוח חיים הזה יוצא? איכו נאפיק רוחם. זה סגור. כבר אמרנו פעם, כל השאלות והתשובות האלה של רבי שויה וחנני עם סובל באתונה, המחשבה הראשונית, הפירוש הפשוט ביותר, זה לא הפרטים של השאלה והתשובה, זה יותר הצורה שלה. הם רצו להביך אותו, הם רצו להביא אותו למקום של כאילו, מה אני מגיב? נפלת בפח, אתה לא יכול להגיב. והוא מצא כל פעם דרך איך לצאת מהמבוך הזה. משחקי מבוכים. מביאים אותו למבוך כזה, חכים מדי יהודוי מול חוכמס יובו, ידע להסתדר איתם, לפעמים זרק את זה עליהם בחזרה, פיל עליהם את השאלה. זה אחד הדוגמאות, אבל בוודאי, היות שזה בתוך הגמרא, אנחנו מאמינים ששום דבר זה לא פשוט, ומאחורי הפשט הפשוט, יש גם רמז, דרוש, סוד. יש דעה כזה שהאגדות של השס הן יותר גבוהים אפילו מהזוהר? לא יודעת גם מילה מתור מהזוהר, כתוב בשם הגאון מווילנה, ששם באגדות חז"ל הטמינו חז"ל את כל סודי סטוריה. דרך של הלבשה. אז רב ישוע בחנני, כשהם שאלו אותו את השאלה הזאת, מאיפה יוצא הרוח של האפרוח שמת בתוך הביצה, אמר לו, איך שזה נכנס? אפשר, אם ניכנס בפשטות, למה אתם לא שואלים איך נכנס הרוח? אותו דבר, יוצא הרוח. אם נתבונן, אז יכול להיות שאין פה שאלה ואין פה תשובה, כן? אבל זה המטאפורה, זה הסיפור עצמו של סוג שאלות שלכאורה מביכים. ודרך מתוחכמת, שנונה, לצאת מהמבוך הזה. וזה עצמו, כדי להכניע את קליפת יוון. אתם חושבים שאתם חכמים, הנה, חכים את יהודוי, מסתדר איתכם גם. והנה הקדוש בכל זאת לקח את עצמו והסתכל על המאמרים האלה וגילה לנו מאמור בליקוטי מוהר"ן. שתי המאמרים שהם קשורים אחד לשני והם קרובים אחד לשני, חובו וחוב זין, בנוי על המאמר הזה. וציצה דמייל בברוסה, איך המפיק ברוכה, ואומר לו, בעין ודעות. אומר רבינו בתורה חבר, שזה באמת במה אחרת מכל המאמורים, קצר מאוד, קצר בקולע, בלי הקדמות, רק מיד לפירוש של החז"ל, ומיד לפרש אותו. אומר רבינו, וציצה מרמז על העניין של הצדיק. רבינו מלביש את זה על פי מה שרש"י אומר, רציצה זה אפרוח. והמילה אפרוח מרמז על העניין של הצדיק. למה? על שם הפסוק, בחינס, יפרח בימיו צדיק. כן, זה פסוק בתהילים, שזה נאמר על שלמה המלך, או על מלך המשיח,
שיבוא זמן, ככה היה בזמן שלמה במידה מסוימת, ויהיה בשלמה, אז כשמשיח לבוא, שיקוים יפרח ביומוב צדיק. יש עוד פסוק, רבי לא מביא את זה פה. צדיק, תמר יפרח. יפרח ביומוב צדיק. זו מילה יפרח, זה כמו אפרוח, אז הרציצת שזה האפרוח מרמז עניין של הצדיק. אז מה הם שאלו אותו? כששאלו אותו, הצדיק של מיסס עצמו, חז"ל אומרים, אודום קיומוס בועל, אין התיאור מסקיימס, אלו למי שמיליס עצמו עולר. אז הצדיק שמיליס עצמו, אז העצמיות שלו, את הרצונות שלו, יש לשון של ירושלמי, הרוי צליח יויס, יום מיסס עצמו. עדיין שלא מדבר פה להיות מתאבד, בדיוק הפוך. שימית את עצמו מהצרכים הגשמיים, וידבק את עצמו רק לדברים הרוחניים, גם באותו מלובש בעולם הזה, ואז דווקא מתחיל לחיות. אז הצדיק של מימיסס עצמו, ואיפה, איפה רואים שהצדיק מימיסס עצמו? מויסר, נפשוי, בצלוי סי ובאוסי. הוא עושר את הנפש שלו, בתפילה ובקושי. בצלוי סי ובאוסי. כשהם שאלים אותו, רציצה דמייס בברוסי, השאלה הייתה, אותו אפרוח, אותו צדיק, כשהוא מימיסס עצמי, כשהוא נמצא בברוסי, באמצע התפילה שלו. למה תפילה זה מסירות נפש? ודאי יש בזה כמה וכמה אפשרויות, אבל בפשטות כנראה, לפי מה שרבינו אוהב את העיר הפי גם כבליקוטי מוהרה. תפילה, זה לא שאדם לוחץ על כפתור ומתפלל. שחרית, עכשיו שחרית, עכשיו יש התלהבות. כאן, יש כפתור מנחה, אתה מתלהב. זה לא ככה, זה כפור. כשאדם אין לו כלום, אין לו מוח, אין לו לב, אין לו רצון, אין לו חשק, חושך לו, אז הוא נעמד מול בורא עולם והוא מנסה להתערבב בהשגחה האלוקית. פשוט שרפו אליאש, אלה פרשת השבוע, אולי בפרשה הבאה, במקום הראשון שכתוב בתורה את העניין של תפילה. שברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לאבי מלך, אושב איסס, אושב איסס או איש, ויספלל בעדך. שם המילה ויספלל זה המקום הראשון בתורה שכתוב את העניין של תפילה. לפני זה לא מוזכר, המילה תפילה בתורה. חושב שרפוא אליש, בכלל הגישה שלו להבנת המקרא זה להתבונן בשורשים של המקרא, לא שום הקודש. שם הוא עושה עסק גדול מהעניין של תפילה. הוא אומר, מה זה המילה תפילה בלשון הקודש? מה השורש של המילה? אז יש כמה וכמה כיוונים מחשבה, ואם את הרבה ספרים מדברים על זה, אני מנסים לפתח מזה רעיונות על העניין של תפילה. חושבים שרפואל טוען שבלשון הקודש יש אותיות שמתחלפות ואז המשמעויות מתבלבלות לפעמים, צריך לתפוס ראש כדי לחבר מילה לשורש שלה. הוא טוען שהמילה והתפלל זה מגיע מלשון פילל, והפי והבית בלשון הקודש מתחלפים, והשורש שלו זה בלל. ובמילים אחרות, ויפלל או פילל, ויתפלל זה כמו ויתבלל, להתבולל. הפי והבית מתחלפים די מהר, אפילו בצורה של הביטוי שלנו. בלשון הקודש הפי והבית מתחלפים, זה לא סוג של דרש, חושבים שרפואל טוען שזה פשט. פשט זה שורש של לשון הקודש, אז הפי והבית, אותיות שפתיות מתחלפות, ואז צריך הרבה פעמים לתפוס ראש כדי להבין שורש של מילה, מה הכוונה שלה. מה זה בילה? מה זה בלילה? כשאתה מתערבב עם משהו. וכשאדם נעמד מול הקדוש ברוך הוא להתפלל, זה לא שהוא מרגיש משהו. זה לא שהוא בהתפעלות עכשיו. לא. הוא נעמד ואומר, בואי נשלם, אני רוצה להתערבב איתך. אני רוצה להיות בתוכך. עד הרבה. כשלא טוב לו, כשלא נוח לו, כשלא מאיר לו, אז הוא צריך לעשות את זה יותר.
אומר, כי אם אתה תגיד לו, אומר, שתפילה הכוונה היא שפיכת הלב והנפש, איך אתה יכול לחייב מיליוני אנשים לעמוד בזמן מסוים, עכשיו תשפוך את הנפש שלך. אתה יכול להגיד למיליוני אנשים, עכשיו שחריס, כולם נכנסים, מכניסים את התקע בשקע, ווואי, יש התעוררות. זה לא הולך ככה, אתה לא יכול לעשות את זה. אין מציאות כזאת בעולם. אבל אתה יכול להגיד לאנשים, כן, שלוש פעמים ביום, תעמוד מול בוי ראילו, תגיד לו, ריבונו שלום, אני לא מרגיש אותך. אני רוצה להרגיש אותך. אני לא רואה אותך. אני לא איתך בכלל. אני רוצה להיות איתך. אני רוצה להתחבר אליך. אני רוצה להתבלל אליך. אני רוצה להתבולל בתוכך. ראינו גם אומר, כתומה בתיאורי פידלת, שתפילה זה שער שדרך שם נכנסים להשם מזבח. נוס לא אומר, תפילה זה מלשון, ראינו גם מביא את זה שם. תפילה זה מלשון צמית פתיל. נפתו לאלוקים, נפתלתי, תפילין, חיבור. לא שאתה כבר מחובר. אני מראה את הרצון שלי שאני רוצה להתחבר. וזה קשה. זה קשה. רבינו אומר, זה מסיר מסלט. יש כך אומר רבינו, קם בתיאורי חובו ובתיאורי רפאי. לעמוד כשאין לך מוח, אין לך לב, אין לך חשק, אין לך רצון, אין לך אמונה אפילו. אתה מסובך עם עצמך, עם כל החיים שלך, עם כל המציאות של החיים שלך. אתה עכשיו אתה אומר לי, לך תתחבר לבוי רואי למה, אני לא שם. זה מסירות נפש. אני לוקח את כל הדברים שלי בצד, אני אומר, כן, אבל אני רוצה להתחבר לשורש. והנה אומר, הצדיק מימיס אס עצמוי, מויסר אס נפשוי בצלויסי ובאוסי. אז זה הצד של למטה. כאילו הדר למטה, אבל דר למעלה זה לא דומה יותר לתועד הלב. ששם אומר... אמר רבי מפורש שנפתח לו אור אינסוף. בדיוק. שם זה כבר דביקוס עצומה. זה מסירות נפש לחזור. זה משהו אחר, לא יודע אם זה מסירות נפש לחזור. אולי אפשר להגדיר את זה ככה גם. אבל פה רבינו אומר, מסירות נפש להתפלל. קשה, תפילה זה לא דבר קל. צריך אבל למסור את נפשו בקפוי. צריך לעשות כל מאמץ. זה נקרא תפילה בכוח. תפילה בכוח זה לא רק להוציא את המילים גם, לא רק ליצור, גם. אבל לחבר את האותיות עם המחשבה ועם הלב, זה מסירות נפש. אנחנו אומר רבי נפרש בתיאורי רפאי. מסירות נפש. מויסר אס נפשוי בצלויסי ובבאוסי. לכן, אף אחד לא יכול להגיד, לא, זה לא זמן שלי להתפלל. זה הזמן שלך להתפלל. כשאתה מרגיש שזה לא הזמן, זה בדיוק הזמן. כי אז אתה צריך את זה הרבה יותר מזמנים אחרים. אז תעשה מסירות נפש, תעמוד, תגיד, אני לא עוזב את המקום. אני כאן כדי להתחבר אליך. אני אגיד את המילים איך שאני יכול, כמו שרבינו אומר, באיזה מדרגה נמוכה שהיא, עם אמס. אז שאלו אותו, סבדה באתונה, שזה גם מעניין שרבינו מגמיש את זה, שזה היה דו שיח ביניהם, לפי מה שרבינו מסביר. הסבדה באתונה מבינים, כן. הצדיק, מויסר, אסנפשו בתפילה. איפה צריך יותר למסור את הנפש? האם יש מקומות בתפילה ששם צריך מסירות נפש עוד יותר? אז הוא הלך באותו כיוון שאנחנו אומרים פה, כן, הוא אומר, בוודאי, איפה? כשהוא נכנס להסתרה יותר גדולה. כשפתאום אדם נעמד באמצע התפילה ובאים עליו בלבולים של טייבס ומידס רויז ומחשבות, שם זה המקום למסור את הנפש עוד יותר. באיזה מן המקוימוס מן התפילה צורך לו למסור את נפשו ביויסה, זה נקרא איך נופי גרוכה, איפה הצדיק הזה צריך להוציא את הרוח שלו, איפה הוא צריך למסור את הנפש עוד יותר? וישיב להם, איך דעל, היינו, איך, באותו רגע שיש לו להלוס לצויצי הקדושה, ומתי זה? היינו, איך, מיד, תקף. שנכנוסים בו עם מחשבו זורויס, והרי התפקי את זה להעלות אותם, כל מחשבה זרה, זה קוף שלם, זה פרצוף שולם, זה אוילום השלמים, זה ניצוצות דקדושה שהתפזרו בין הקליפס, ואתה צריך להעלות אותם. אז יש כל מיני דרכים, על פיתור הסבל שם טוב. מה נקרא להעלות מחשבות, בירו, המתוקה, אחנוה, הבדולה. הרי הקדוש לא כל כך מדבר על השפה הזאת שכתוב בספר הבל שם טוב האחרים, הסגנון הוא אחרת. הרבי אומר, כן. לשי ואל תעשה. זה שאתה מדבק את עצמך, שזה קשה, שום
צורך לו למסור נפשו, לכוון את המילים, זה מסירוס נפש. אבל מסביב יש כזה מבל, איך אני אכוון, תראה איזה טייבס יש לי, איזה בלבולי ראש. עכשיו אני באמצע ויכוחים עם הבנק ועם השותפים ועם האישה ועם הילדים ועם אני לא מסוגל להתרכז. שם אתה צריך להתרכז. עכשיו היצרור עם טייבס. עכשיו זה הזמן שהרבה נתן לנו עצס בשביל ועל תעשה, לא במלחום ולא במאבק. תמצא את הדרך, איך לשלוט על המחשבות שלך, איך להבין שאתה הרבה יותר גבוה מהמחשבות שלך. תחבר את עצמך לכוחות הרוחניים האמיתיים שתמונים בך, תתחבר לשם, וזה מסירות נפש דורש ממך, אבל שם אתה גורם להוציא את הניצוצות דקדוש שנפלו בין הסתרי אחרי, שזה נקרא רציצי דמייס בבאוסרי, הצדיק, שמויסרס נפשו באמצע התפילה, איך נף יגרוך, איפה הוא צריך לשים יותר כוחות? בעין ודאול, כשהמחשוב וזורס נכנסים בו, שמה שימסור את הנפש. עוד מעט נראה שבתור רחוב זין רבינו מחבר את זה גם באיזושהי צורת הפירוש של המיימר הזה.